טוב, עכשיו אנחנו עושים... זה הרעל שלי, היא מתחילה. זה. עללי, אבל תרימי את המצלמה. יאללה, תראה. אתם יכולים לזה כלי. זה. יאללה. נו די, תסתכל. נו, תקראי. משוחררת. ניצל. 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 ניצלת. ניצלת. זהו, אם בחרנו אותו דבר. מה שייך? זה? זה. אוי, גם זה שלי. קחי את השני. טוב, בחרנו את אותו דבר.